זה קשה לו מדי, זה לא יכול. נו, עכשיו נרגעת כשהתחלתי לצלם? יופי. כן. תלמדי אותו לקפוץ, שיהיה אריה. הוא נראה כמו שפן, תראו, נראה כמו שפן כזה. תראו את היד בוא נצטער, החולצה. כזה שמן. תרימי את היד. למה את מחזיקה את זה אבל? למה? די, לא. תרימי יד. אוי די, די, לא. תרימי יד, זה מצחיק אבל. די, אלוהי! תראי איך הוא קלט את השמיכה. הוא קרא הכל בבא. בוא נכסה אותו, נראה מה הוא עושה. זה גם מה שעשיתי בפעם. רגע. זוזי, אבל תני לצלם. תגלם. זה הזנב שלו פה, זה הראש שלו פה. די, אתה רואה את זה. יאללה, אני זוכרת את הפעם הראשונה הופה. שלי. כל הכבוד. את זה אני מכיר. היה. את זה. די.